שמי אלכס וולפוביץ', מנכ"ל BN Web Studio ויוזם הפרויקט Check My Check, המבצע בדיקת יעילות של קידום ופרסום לאתרי אינטרנט. פרויקט זה הוקם כדי לעזור לבעלי אתרים מסחריים רבים להבין האם המאמצים והכספים המושקעים בקידום ופרסום של האתר שלהם באמת יעילים, לגלות נקודות בעייתיות בתהליך הקידום ולמצוא פתרונות לבעיות אלו. להלן סקירה של עבודת המערכת Check My Check באמצעות דמו אקאונט. מכיוון שהמערכת מובנית וידידותית למשתמש, עבודת המערכת מתחילה בדף הסבר, בו מפורטים כל הסימנים המופיעים בדפי המערכת. לאחר מכן, המשתמש נכנס למסך הראשי, דשבורד, המציג את כלל הנתונים הסטטיסטיים אודות האתר. כאן ניתן לראות את כמות הכניסות לאתר בשבוע האחרון, המחולקת לפי אתרים מפנים אשר דרכם הגיעו המשתמשים. כאן ניתן לקרוא הסבר לכל סימני האזהרה האדומים. לאחר מכן, ניתן לבדוק את הסטטיסטיקה של דפי האתר הפופולריים בהם ביקרו הגולשים. בנוסף, ניתן לראות מהם מקורות הכניסה לדפים אלה. החלק השני של המסך, דשבורד, הוקדש לבדיקת כמות ויחסי המרה, conversions, כלומר, השגת המטרות של קמפיין פרסומי או מאמצי קידום האתר. נגיד ומטרת הקידום של האתר היא להביא משתמשים לדף הקונטקטס. אתם יכולים בקלות להגדיר דף זה, כמו כל דף או פעולה כלשהי, כגון לחיצה על כפתור, באנר וכו', כמטרה, ולראות את פירוט הכניסות לדף זה, או לחיצה על כפתור, באנר וכו'. כמו כן, בלחיצה על הלינק פרטים, תוכלו לראות את מקור הכניסה המדויק. אם לדוגמה, פרסמתם את האתר בשני באנרים שונים, הנמצאים באותו עמוד פרסומי, תוכלו לראות איזה מהבאנרים האלה ייצר יותר קליקים. מכיוון שזה החשבון החינמי, אני לא מדגים פה הצגת פתרונות לנקודות בעייתיות ועוד כמה פיצ'רים השייכים לחשבון מסוג ביזנס או פרו, אבל אשמח לפרט אותם בפגישה אישית.